בואנה ג'ורדי, הגזמת. הנה האיש. Here is the man. ג'ורדי מחכה לנו בידיים פרוסות. האולפן. פה הכל קרה. This is where the magic happens. פה באולפן הקטן הזה אנחנו מקליטים את כל השירים שלנו. וג'ורדי זה האיש מאחורי ההפקה. טוב, ג'ורד, מה עושים היום? הוא המנצח של התזמורת הזאת בעצם. אני אומר בוא נקליט שירה, נתקדם, שיהיה לנו את זה, ואז אני אוכל למקסס את זה שאתם לא תהיו פה. הוא אחד מהשלישייה שלנו. אנחנו טריו, אף אחד לא יודע את זה. זוכר שאני ובן-אל התחלנו משהו ואתה התחלת את הביט של זה? של ההאוס שבן-אל קורא לזה? כן. זה. אז אנחנו עובדים על שיר שקוראים לו סתם. שיר מאוד טעון האמת. זה שיר שיש בו הרבה מההיסטוריה שלי. יש איזה משהו? יאני. אין עוד שום סיבה לעצירה. אבל מעצבנות. בן-אל אף פעם לא יגיד לי שזה טוב אם זה לא טוב. בן-אל יקטול באותה שנייה. ברור, אני גם... לא. כן, לא. בן-אל ישר קוטל. זה משהו שישבור. אם יש מוזה, אז זה יוצא. לא בא לי לשיר הזה. הסוד של כולם זה להיות סופר כנים. עכשיו ששמעתי אותו פעם אחת אחרי כל הזמן הזה? לא, זה לא אשמתך. זה משהו בשיר עצמו. איך שנולד, כמו תינוק, זה מתחיל לי בפנים, אחר כך יצא החוצה. חבר לי את זה, תעשה לי את זה מההתחלה. תן את כל הלופ הזה, אחי, תקליט לו את הלופ הזה. בכל מקרה, אנחנו יושבים שם ועובדים על השיר, ופתאום... אמא מגיעה לאולפן, פעם ראשונה שהיא מבקרת. אני פעם ראשונה מכיר, הגיע הזמן, נעים מאוד. הביאה קפקייקס. יודעת שהאומן צועד על קיבתו. משהו להגיד ליום בחיי? ליום בחייך? כל החיים שלי אתה. איזה אמא זאת. עוד זמן לא ראית אותה. שבועיים? 3? לפחות, כן. זה אבא, אבל חבר שאבא לא יכול לבוא. אבא לא יכול. אנחנו לא רוב הזמן בצפון, אנחנו רוב הזמן במרכז. ויש לי איתי מוש ואת האבוש. קשה לי לא לראות אותם, וזה עצוב לי. העיקר הוא אמר לי לא לבוא. חבל שאבא לא בא, אבל אל תבואי. הוא יוצא לנו לדבר, אבל לא הרבה כמו שהייתי רוצה. טוב באמת שאם אני לא אבקר אותו, הוא לא יבוא לבד. אמא מאוד אוהבת את המוזיקה. היא תמיד תמכה, אבל אבא ממש לא. הוא אבא שלי, את יכולה לדבר איתו עכשיו ולהגיד לך, אין לי בעיה, שישיר, שיעשה מה שהוא רוצה בחיים, שיהיה עורך דין. מה, אתה מראה לה את האולפן או מה? כן, בוא נעשה סיור. נעשה סיור. ככה הקלטנו את ברבי, את הכל, פה. אני מראה לה את החדר הקלטות, זה, איך זה קורה. התרגשה? בטח שהתרגשה. אתה יכול לפתוח אוזניות? תקשיבי. אז אנחנו עובדים עכשיו. מה? איך זה נשמע? בסדר. לא רע. לא משהו, אבל לא רע. זה אימא באמת, על אמת. נכון. אך הכיסא הזה שבר אותי. טוב, יאללה אימא. אנחנו נפרדים לשלום מאמא, ועכשיו אנחנו עוברים לחלק הכיפי של הערב. יש לנו עוד 2 הופעות, ואנחנו הולכים לתת בראש. כי לא. את לא חייבת לי כלום, גם אם בחרת לעזוב ולקום. לא אמרתי לך שום דבר. לא אמרת לי אף פעם, מה עשיתי לא בסדר, לא בטעם. בטח את אומרת שהכל היה סתם. בטח את אומרת שהכל היה סתם. בטח את אומרת שהכל היה סתם. בטח את אומרת, בטח את אומרת, בטח את אומרת שהכל היה סתם. אוהב אותך מלא, עשו חיים. הוא לא נעלם, לא משנה מה שתגידי, לא משנה מה את חושבת. מציע שתקשיבי למרות שאת לא חייבת לי כלום.